אליך כתבנו אריאל עידן, שנמצא שם בשכונת ארנוף, מחוץ לביתו של אריה דרי. אריאל, אנחנו עם העדכון שלך משם. כן, ליטל, אז אנחנו נמצאים כאן ממש סמוך לביתו של יו"ר תנועת ש"ס אריה דרי. הוא נמצא כאן בביתו מאחורינו, ואנחנו יודעים שהדרמה הגדולה התרחשה ממש לפני דקות אחדות לאחר שהכריזו על פסילתו. התחושות כאן של התושבים, צריך לומר, בעיקר של כלל, שמשקפות את כלל מצביעי התנועה של ש"ס, בעניין הזה מדובר בתחושות מאוד קשות של אכזבה, של פסילת קול, של זריקת קולות לפח. ככה אני שומע כאן מאנשים שמספרים, מדברים על כך שהם הלכו, הצביעו, עבדו קשה, ובסוף את ההצבעה שלהם, את התמיכה שלהם, היום זרקו לפח. בזמן הקרוב, לפי מה שאני מבין, יו"ר ש"ס יוציא הודעה יותר מסודרת ומפורטת לפי מה שהם מתכוונים לעשות. אנחנו יודעים שבתנועה שוקלים בשלב הזה איך להגיב לאירוע הזה ואיך להתנהל בעניין הזה. אנחנו כמובן נמצאים כאן ונמשיך להעביר לכם את הקולות. ברגע שהוא יצא וייתן הצהרה, כמובן אנחנו נעביר אותה בשידור חי, וככל שיהיו התפתחויות, ככל שיגיעו עוד קולות בעניין הזה, אנחנו כאן בשביל לעדכן אתכם. אריאל עידן, מחוץ לביתו של יושב ראש ש"ס אריה דרי, תודה רבה. אנחנו נשוב אליך לעדכון.